שלום, אהלן, ברוכים הבאים לאספת הורים, פודקאסט ההורות שלנו כאן בוויינט. אני אגר כוכבי, טכנאי השידור, נדב ברכה, ולצידי אורחת יקרה. היא שחקנית, היא מנחה, היא רקדנית, והיא גם אימא, אולי האימא הכי טריה שהייתה לנו כאן בתוכנית. איזה כיף, שלום לאלינה לוי. איזה כיף להיות פה, שלום אגר. וואי, איך נתחיל? קרו כל כך הרבה דברים מאז, את יודעת, מאז האח הגדול, מאז בכלל, מה שלומך, תגידי. נכון, נכון. מאז האח הגדול, זאת נקודת ציון מעניינת, כי באמת שם לפני כבר 13 שנים. כן, וואו. נכנסתי לתודעה פה במדינה שלנו, בפריים טיים, הארדקור פריים טיים, באותה תקופה. ממש, התחלת כאילו, כן, במאה. כן, והתחלתי בעצמי תינוקת. אני ממש מרגישה שגדלתי פה... אני יכולה להגיד עם הקהל, עם התקשורת, אני מרגישה באיזשהו מובן שאפילו התקשורת הישראלית זו המשפחה שלי. כן, אני יכולה להבין. את יודעת שהתחלנו ככה להגות את הרעיון שתתרחי בתוכנית ותדברי על האימהות שלך והכל. אמרתי, רגע, מה אימא, ילדה, אני מכירה אותה ילדה, אני זוכרת אותה. אז כן, באמת זה מאוד משמעותי. נכון. אגב, משמעותי. אז מה הדבר הכי משמעותי שקרה בתקופה הזו מאז? ללא ספק העובדה שאוליבר נולד, זה הפך אותי ל... הבנתי בעצם את ההבדל בין עיקר לטפל, והבנתי בכמה שטויות התעסקתי, ותאהבו אותי ותאשרו אותי, ושאני אקבל את התפקיד הכי מוערך, ושאני כבר ארוויח את הכסף שאני רוצה להרוויח, ורדיפה, ואין סוף סטרס בלוז, מלא דברים, מלא ריצות, ואז אני אומרת לעצמי, יו, למה לקחתי לעצמי כל כך הרבה שעות שינה על כלום? וואו, מלא שעות שינה שהלכו כבר לילד, כן. זהו, וואו. אז אוליבר בהחלט הביא לחיים שלנו שורשים ובית, ודור ואני ממש למדים מחדש את החיים ביחד, דור זה בן הזוג שלי, ביחד עם אמי לכלבלב שלנו, ואני ממש מרגישה שהלידה של אוליבר מחברת אותי לעצמי בצורה עוצמתית, וכאילו לא אכפת לי מכלום. על אמת. כן, אני כל כך מכירה את התחושה הזו. נגיד שהוא בן שנה, נכון? הוא עוד מעט בן שנה. כן, ממש עוד שבועיים. איך עבר ההיריון, למשל? ההיריון עבר לי קסום. לפעמים, כאילו, אני מפחדת להגיד את זה ככה, פומבי, כי אני יודעת שיש כל מיני חוויות. נכון. אבל אחד הדברים שלמדתי זה לא להתנצל על החוויה החיובית שלי, ולא להקטין אותה, כי הייתה לי נטייה לעשות את זה. אני כל כך מבינה אותך, אני הייתי מהנשים, מההריוניות המעצבנות האלה, את יודעת, עם הבטן שהולכות, ככה מוארות. כן. אני מבינה אותך, כן. כן, אני חושבת שבתור מישהי שעברה ילדות מאתגרת, נקרא לזה, בלשון המתה, ואני מאובחנת כפוסט-טראומטית, עם פוסט-טראומה מורכבת, ואני מרגישה שמאוד קל כש... את חובה משהו כזה בתור ילדה להישאר בתודעה קורבנית. כן. מאוד קל להמשיך להסתכל כל הזמן על הקושי ועל המאבק, ואחד הדברים שלמדתי זה שקורה לי משהו טוב בחיים להכיר בו, להגיד וואו. תודה, זה כיף, נהניתי, ולא כל הזמן לחפש את המורכבות ואת הקושי ואת המאבק, כי באיזשהו מקום זאת גם התמכרות. כן. אז נהניתי בהיריון. איזה תובנות מרשימות, ממש. בואי נדבר קצת על הילדות. בכל זאת, אנחנו תוכנית הורות, הורות מתחילה בילדות. נכון. כמו שקצת אמרנו מקודם, גם הילדות שלנו כל כך משפיעה על הילדות של הילדים שלנו. חששת מזה? אגב, בהיריון או בשלבי התכנון, כאילו איך תהיי, מה תהיי לאור מה שעברת? אני חושבת שזה חד משמעית, זאת השפעה ישירה. זאת אומרת, לא סתם... אני גם באה מעולמות הטיפול, למדתי אימון רגשי וטיפול בנשימה מעגלית, ואני מטופלת כבר למעלה מעשור, זה משהו שאני גאה להגיד, ולא מסתירה אותו, ודווקא מהמקום הזה, אני מבינה שילד מוכה שלא מטופל, בקלות בלתי נסבלת יכול להפוך להיות קלות. הורי מכה. בטח, לשחזר את ההתנהגות. לשחזר, ובצורה לא מודעת, לא מתוך רוע. ודווקא בגלל שידעתי שאני פוסט-טראומטית, ושיש מקום לשחזור, אני ודור, היה לנו שיח, אני ודור כבר 8 שנים ביחד.
והיה לנו שיח במשך 3 שנים שבכלל העזנו להעלות את השאלה, האם אנחנו רוצים ילדים? כן. כי ידעתי שזה יציף בי אתגרים ובושה וקושי ופחדים עמוקים. אני חושבת שלהביא ילדים זה הדבר הכי אמיץ שקיים. אני לא יודעת איך מדברים על זה פה במדינה כלקנות פיצה. כאילו, מתי תביא עוד ילד? זה כזה, רגע, רגע, חברים. משוגע לגמרי. אני חושבת שה... האחריות הזאת, האחריות להיות אחראי לסיפור חיים של מישהו, זה משוגע, ממש. כן, תראי, בסוף התחלנו את הפודקאסט מעיקר תפל, וזה נורא מצחיק אותי שיש היום את השיח הזה של אל תהי רק אימא, תגשימי את עצמך. עכשיו, אוקיי, ברור שזה נורא חשוב שנבטא את עצמנו, ושיהיה לנו מקום לקול שלנו ולפריחה שלנו, אבל... ממתי אימהות נהיה לא פמיניסטי? כן. בזמן שאת פשוט מקבלת נשמה לידיים שלך, ואת הופכת אותה, יש לך אחריות לגרום לה, או לתת לה יותר נכון, לממש את מלוא הפוטנציאל שלה, ובאיזה קלות אנחנו יכולים רק להרוס את זה. ממש. ממש. אז היו לך תהיות כאלה? האם להביא ילד לעולם? היו לי תהיות. היו לי תהיות, כי תראי, אני יודעת שהחיים האלה הם מורכבים מאוד, והם לא סטרילים, ויש בהם אתגרים וקשיים שלא משנה איזה הורים נהיה, אנחנו לא נוכל למנוע. ורק מהמחשבה שאוליבר, כשלא ידעתי שזה אוליבר, יחווה דברים שאני חוויתי, נשבר לי הלב. בטח. ו... אני חושבת שזאת, אגב, הטרגדיה של פרפקציוניזם, כשאתה כל כך מפחד לעשות את הדברים לא טוב ברמה הקיצונית של זה, אתה כבר לא עושה אותם. נכון, אתה נמנע. ואז קלטתי שזה פחד מדבר מגרוני, ועשיתי תהליך מאוד עמוק עם הדבר הזה, וגם דור, ודיברנו על זה המון בינינו, עד שערב אחד היינו ממש שיקורים בבר, ואמרנו, אוקיי, זה יכול להיות כיף. שירוץ פה איזה תינוק בין הרגליים שלנו. כן, ונלך על זה. ולקח לנו זמן, לקח לנו זמן להגיע לשם. אנשים כבר תהו, ממש, את יודעת איך זה במדינה שלנו, אנשים שאלו, למה אתם כל כך הרבה זמן ביחד, ולא מביאים ילד, מה לא הולך לכם? את יודעת, התחילו כמה מיני שאלות. אבל דפתי שאני אקח את הזמן, כי ידעתי שאני הולכת להתמסר לזה, טוטלית, אין אצלי אמצע בדברים. הלוואי ועוד הורים היו חושבים על הצעד הזה בעומק ובבגרות ובמשמעות שאת נותנת לו, באמת, זה חתיכת צעד. אלינה, נדבר קצת על הילדות שלך. נדבר, בטח, בטח. מה היה שם? מה עברת שם? אז בעצם אני נולדתי באוקראינה, הרחוקה שהיום... גם יש שם... כן, לא שקט. לא שקט, זה מרגיש לי שזה, בשבילי זה מקום שהוא הסימבוליות לטראומה. ונולדתי בעצם לתא המשפחתי שחוויית החיים היא סכנה. אבא שלי הוא היה גבר אלים ופוסט-טראומטי בעצמו. מחור, אלכוהוליסט. ואימא שלי בעצם נאלצה להתמודד עם המציאות הזאת ולהתעסק בלשרוד את החיים שלה ולשמור גם על החיים שלי, וסכנת חיים זה בעצם היה, זאת הייתה המציאות היומיומית שלנו, שלא ידעתי אם אימא שלי תעבור את היום הזה, וראיתי, רואה אותה הולכת על ביצים ומנסה להרגיע אותו, ובתור ילדה נורא מהר הבנתי שאני צריכה לשמור עליה ואני צריכה לעודד אותה ואני צריכה לגרום לה לצחוק כדי לא לאבד גם אותה. כן, בעצם היה היפוך תפקידים כזה, לקחת את תפקיד התפקידים ההיא באיזשהו אופן? זה אפילו באיזשהו שלב כן, אבל לפני התפקיד האימהי, אני ואימא שלי היינו בסימביוזה מוחלטת, כי זה היה אני ואימא שלי נגד העולם כזה, זאת הייתה התחושה. אז הרבה שנים, גם בחיים הבוגרים שלי, אחד הדברים שהיו לי הכי מאתגרים, זה להבין שאנחנו לא אותו בן אדם, ואני לא יכולה לחיות את החיים שלה. תהליך משוגע, הנפרדות הזו, זה... משוגע. ממש, כן. יכולים להתמודד איתו כל החיים. כל החיים, ואגב, בגלל זה, היום עם אוליבר, אני כבר מזהה את הניצנים האלה, שלדוגמה, יש לו הרדמה, שהוא רוצה לישון בידיים של אבא. וברגעים האלה,
אני קולטת את התת מודע שלי, אומר, מה? עשיתי משהו לא מספיק טוב? מה? הייתי לא בסדר? הוא לא רוצה אותי? ואז אני כאילו, וואו, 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 זה הקולות של פעם, של הפחדים, זה משמח שהוא רוצה את האבא, אני פה בשבילו, הוא לא אמור לתת לי אישורים, הוא לא אמור להתעסק באיך אני מרגישה בכלל. אז אני כל הזמן, בפינג פונג הזה, בין מה שהיה, בין הילדה הפנימית שלי, בין האימהות שלי לאוליבר, ולזוגיות שלנו, זה אינסופי. זה אינסופי, ממש. מטריקס אינסופי. מטריקס אינסופי. כן. את פחדת מאבא שלך? אני חושבת שאני לא פחדתי ממנו, יותר פחדתי ממה הוא יעשה לאימא. ואני זוכרת את התחושה שהוא קצת היה רוח רפאים במובן מסוים בחיים שלי, כי הוא גם חירש. אז התקשורת איתו הייתה מינימלית, והוא לא היה שומע כשהייתי בוכה. והייתי יכולה ליפול בחדר אחר, וזה לא משנה שהוא בבית, הוא לא נמצא כי הוא לא שומע, הוא לא יכול לעזור לי, אז היו שם כל כך הרבה רבדים ומורכבויות, שאני אף פעם לא באמת חוויתי אותו כאבא שלי, זאת אומרת, אין לי משמעות למילה אבא. מבחינתי למיקרופון או שולחן או קומקום יש יותר משמעות מלמילה אבא, אני לא יודעת מה זה. ואפילו אני אגדיל ואומר שיש לי לזה משמעות של סכנה, של פחד, של שליליות. אצלי כאילו אני רגילה שכועסים על האבא. בגלל כן. זה היום לפעמים כאילו אני קולטת שדור הוא כל כך בן זוג מופלא וקסום, ואני לפעמים רואה שאני לא מבינה איך הוא כזה טוב. כן. שאני כאילו מחפשת לכעוס. ברור. ואין על מה לכעוס. ברור. ואני רגילה של אבא כועסים. זאת אומרת, זה ממש קולות לא מודעים כן. פתאום משתלטים על רגעים. כן. וואו, ממש. חסרה לך דמות אב? כבר לא. כבר לא. ואפילו אני אגיד ש... תראי, במובן מסוים זה לא משנה שהוא בחיים. אני התאבלתי עליו. התאבלתי על האובדן שלו. כי בחיים שלי, העובדן שלו בחיים שלי, כי כעסתי הרבה שנים, אבל היום אני מבינה ש... אני חושבת מתוך ההבנה של הטראומה שלי ושל הקושי שלי, אני מבינה שבאמת אף אחד לא אשם. אבל על אמת, את יודעת, לא כמשפט כן. רוחני יפה כזה, שהם באמת... היו ילדים שחוו כל כך הרבה סבל ואלימות, כן. והפכו להיות אנשים שמלאים בסבל ואלימות, ו... כן. וזה מורכב. החיים האלה הם כאוס. החיים הם כאוס. החיים ככאוס. הנה, הכותרת לפרק שלנו. כן. תגידי לי, ורציתי לשאול אותך, היה איזשהו מפגש, נכון? נכון. כעבור המון שנים, היה מפגש, מתוקשר, כולנו ככה... נכון. חווינו את זה יחד איתך, והחזקנו לך את היד מרחוק. נכון, וואו, זה היה סרט... כן. אני עד היום, לפעמים נשים עוצרות אותי ברחוב, ומגיעות אליי בוכות, ואני לא מבינה מה קרה. כן. ומשתפות אותי בחוויה, וזה היה, זאת הייתה חוויה נורא עוצמתית, נכון. הסרט הזה, גם נכון. בשבילי, וגם באימפקט שלו, לא ציפיתי בחיים. כן, זה נגע באמת בהרבה מאוד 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 אנשים. כן. אם אני אשאל אותך, מה הפצע? מה הבסיס לפוסט-טראומה? את יודעת להגדיר? אני חושבת ש... העובדה ש... שאימא שלי הייתה בהישרדות ובסכנת חיים, והעובדה שאבא שלי הוא היה גבר אלים ומחור, אני גדלתי בתחושה שאני לא קיימת. שהקיום שלי הוא לא מספיק חשוב. וגדלתי להיות אישה צעירה שבעצם... מאמינה שהקיום שלו הוא לא מספיק, אז איך היא תקבל אהבה ואישורים על ידי עשייה ועל ידי פרפקציוניזם ועל ידי פרסום ועל ידי חיפוש של הדבר הזה מבחוץ. כן. וכמה שחיפשתי את זה מבחוץ ולא קיבלתי את זה, כי הפצע הוא אינסופי והבור הוא אינסופי, וככל ממש. דווקא שאתה מקבל אישורים יותר גדולים, אתה מבין כמה זה לא שם, וברוך השם קיבלתי אישורים בחיים שלי מבחוץ, כן. וזה לא הספיק. ושם הבנתי שאני חייבת לצאת לתהליך עומק, ופשוט לתת את האישורים האלה לעצמי, ולהיות ההורה של עצמי. כן. וזה תהליך שעה-שעה.
ממש. ביום, דקה דקה, יום, זה יום, לא יום, איזה ממש. יעד להגיע אליו. ממש, ממש ממש ככה. כן. ואיזו אימא את? את יודעת מה לפני אימא שאת? דיברנו על ההיריון, בואי נדבר על הלידה. כן. ועל הימים הראשונים שבאים בעקבותיה, נכון? אנחנו, בסרטים זה אלו תמיד הימים הכי הכי מאושרים, וזה באמת ככה, כי כבר סיכמנו שזה הדבר הכי משמעותי שאפשר לעשות, אבל אנחנו נכון. גם יודעות כמה זה קשה. נכון. אז איפה היה הקושי שלך? עד היום יש רגעים... שאני מסתכלת על אוליבר ועל דור ועל הבית שלנו ועל אמיל, ואני מסתכלת על זה מהצד ואני אומרת של מי החיים האלה? זה מוזר מדי, זה טוב מדי, לפעמים יש לי כזאת דיסוציאציה מהגוף שלי, כן. שאני לא קולטת שזה החיים שלי, שכאילו למה מגיע לי כל הטוב הזה? וכשאוליבר נולד, אני כל ההיריון קראתי ספרים כמו... באמת, אני לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה. אני פשוט הייתי חדורת מטרה לספוק כמה שיותר תכנים, וקראתי על אפס הפרדה, ועיקרון הרצף, וקראתי את, אני חושבת שקוראים לספר מחובקים, משהו כזה, על המשמעות של איך ההתעצבות הרגשית של הילד מתחילה עוד מהרחם, כן. באמת, כל כך הרבה דברים קראתי. אז כשאוליבר נולד, אני פשוט נכנסתי לחרדת ביצוע. כאילו, זה מה שזה היה. אני פשוט הסתכלתי על עצמי מהצד עם שוט, והייתי ההורי הביקורתי של עצמי. וואו. והייתי בפשוט שיתוק. הייתי כל נשימה שלי מול אוליבר ביקרתי את עצמי. איך אני מחליפה לו חיתול, ואיך אני מחזיקה אותו, ואם הרדמתי אותו נכון או לא הרדמתי אותו נכון, וקלטתי את הגזים או לא קלטתי את הגזים. לא עשינו קשר עין. עשיתי לו טראומה. כל דבר. אני עכשיו בוכה, הוא מרגיש שאני בוכה, או זה, מה הוא יחשוב. כאילו, מודעות, אבל אובר מודעות, של כבר ניתוח, של כבר פרפקציוניזם, לא עזבתי את עצמי. וקלטתי שאני פשוט בהתקף חרדה מתמשך. וואו, זה קשה. ממש, אני פשוט הייתי בכזאת כוננות, ובכזאת החזקה ובמוכנות. כל הזמן הייתי כמו בשדה קרב כזה, שמוכנה מה יקרה מהצדדים עכשיו. וואו. כן, זה היה נורא נורא קשוח. לקחתי על עצמי ממש... שמתי לעצמי איזשהו יעד מאוד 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 גבוה של אימהות. כן. והלכתי על זה ארדקור, מהנקה לאפס הפרדה, מהרגע שהוא נולד, אוליבר היה איתנו. כן. דקה הוא לא היה בתינוקייה. כן, כן. מתוך מקום של, אוקיי, אני עכשיו נותנת לו את התחושה שהוא הדבר הכי חשוב לי בעולם. כן. כי אני יודעת מה זה לא להרגיש ככה. כן. באמת נשמע קשה, נשמע מורכב. בהקשר הזה, אני קופצת איתך לנקודה של היום, אני נורא מבינה שהכוונות האלה ששמתי, הן מגיעות באמת מלב פתוח ואהבה ורצון לתמוך בו. כן. אבל כשאני הולכת כל כך לקיצון, בסוף, כשזה עושה לי מתח וסטרס וכזאת ביקורת עצמית, זה לא בריא לאף אחד. כן. אז אני עכשיו מחפשת את האמצע. אני יכולה לספר באופן אישי שכשאני הייתי בהיריון, יש לי בן זוג נורא קליל ומצחיק ואופטימי ושמח, ואת יודעת, אני באה עם כל העומקים והמורכבות והכאוס. וכולם אמרו, כשהייתי בהיריון, איזה אבא מדהים הוא יהיה, ואת יודעת, כי הוא... יואו! כן. יואו, איך אני מכירה את זה? הוא הדוד הזה שכל הילדים הולכים אחריו כמו הפרוחים, ובכל ארוחה משפחתית אנחנו יושבים והוא עם הילדים, וכאילו באמת קיצוני לשם. וזה גם הכניס אותי כמובן למחשבות ותהיות וחששות, ובאיזשהו שלב נפל לי הסימון, ואמרתי, כאילו, אני זאת אני. כן, את מזדהה. אמרתי, אני זאת אני, הוא זה הוא, זאת אומרת, אני לא אוכל להיות מישהי אחרת, אני לא אוכל להצחיק ולשחק, וכאילו, את יודעת, אם זה לא יבוא ממני, לי יש את האיכויות שלי, לא יש את האיכויות שלו, וידעתי גם שאני אוהב אותה, במקרה שלי זו הייתה בת, אני אוהב אותה, לא משנה מה, וגם אם אני אעשה טעויות, וגם אם אני לא אקלוט את הגזים, אני יודעת שזו האהבה של חיי. זאת נקודה מדהימה שאת מעלה, כי באמת,
ככל שאני יותר מקבלת בתוכי את המקומות האלה, אני רואה שזה מרפא משהו בלי שאני משנה שום דבר מבחינת פעולה. כן. ואני סופר מזדהה עם מה שסיפרת, זה מטורף, כי היו פעמים, אגב, של אנשים ש... גם אוליבר נורא דייק את האנשים בחיים שלי, שאת מבינה, מי שאוהב לך אנרגיות, מי מקבל אותך כמו שאת, באמת שם עבורך בחברות, איזו חברות היא הדדית, איזה לא. אנשים היו מגיעים אלינו אחרי הלידה, ופשוט כאילו מגיעים. ואני צריכה אחרי לידה, אם זה לא היה הפודקאסט של וויינט, הייתי משתמשת בביטויים מאוד קשים לתאר מה זאת לידה. ועם הדבר הזה, אני מנקה את הבית ומתקתקת, ושאוליבר נרדם, אני כאילו מקפלת ויסה וזה וזה, ואף אחד, כאילו אף אחד, יש לנו אנשים מדהימים בחיים שלנו שכן עזרו, אבל בוא נגיד ש 70% האנשים פשוט לא מגיעים וכזה, מה אוכלים? מה מנשנשים? אפשר קפה? ואני כזה, כן, ברור. מה המקום המרצה שלי? המרצה, המרצה. וגם זה דפוס שברוך השם אני מתחילה את את להיפטר ממנו נטו בגלל עייפות. נטו כי את מבינה שאין לך כוחות לעשות את הכל. כן. אז אחד הדברים שהכי חוזרים על עצמם, שהיו אנשים שאומרים, יו, איך הייתי רוצה להיות הבן של דור פרי? או... שאני באה עם אוליבר עד היום למשחקיות וכזה זה. אז אחד הדברים הכי מטורפים, וזה היה גם אחרי יום שאני ודורפנו, ואז פשוט אין אישה שלא רואה אותי, יואו, איזה מדהים דור, אין דור. אבל עכשיו באמת, ברוך השם, הוא אבא מדהים, אבל לפעמים זה נורא קשה לחיות עם דור פרי. כן. כי הוא בן אדם שבאמת כן. כולם אוהבים בו. כן. והוא שיא המאוזן, והוא שיא כאילו החברתי. אותו דבר, כאילו אין, אותו דבר, אין יותר שפוי ממנו, אין יותר מאוזן ממנו, הכל טוב, הוא לא כואב. כן. הוא בקשר עם כל החברים, כן. איך הזמן לכולם. אז... כן, אז... זה יכול להיים, זה נכון, אני חושבת זה יכול להיים. זאת נקודה נורא אמיצה לעלות, כי היו רגעים שאני ממש קינאתי בדור. ואמרתי כאילו, איך הוא יודע לישון כשהוא צריך. כן. יודע לשמור על עצמו, יודע להגיד, אני עכשיו לא יכול. לגמרי. ועדיין כאילו, ואני כאילו מוציאה תאים אימא של הקיש, כי אני תמיד ארגיש לא מספיק, והוא כולם כאילו, וואו, הסגידה. זה שיעור. זה שיעור. זה מטורף. שיעור. אני כל כך מזדהה איתך, ממש. ממש, שיעור בקבלה עצמית. דור, אני פותחת עליך. קטעים. תגידי, ומה קשה? מה קשה? דיברנו על הביקורת העצמית ועל הפרפקציוניזם והכל, אבל תכלס, באימהות, ביום-יום, את יודעת, את כמה, את... לא, תשמעי, זה... אני לא... היה איזשהו דכדוך. מה זה היה דכדוך? היה לא דכדוך, היה דיכאון אחרי לידה שמלווה אותי עד היום. זאת אומרת, זה משהו ש... אני חושבת שאצלי זה ממש הפוסט-טראומה, שאני ממש ברגעים מסוימים חווה את הילדות שלי ואת מה שאני עברתי. כי לראות מה אוליבר מקבל היום, ואז לראות את זה מול העיניים, מה אני לא קיבלתי, זה מציף כאב בצורה שהיא אפשר לשלוט בה. לגמרי. והרבה פעמים, אני ודור אין לנו יותר מדי עזרה. אמא שלי מאוד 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 אוהבת את אוליבר, וכן מן הסתם בחיים שלנו, ולה גם יש את המורכבויות של החיים שלה, ואת ההתמודדויות, ואת היום-יום, ועסק לנהל, והיא עצמאית, ויש התמודדויות מסוגים שונים. כן. ויש לנו לא הרבה עזרה. כן. פשוט עלה לי כל התחושת בדידות. אני פשוט הייתי יושבת על הכדור פיזיו ומרדימה את אוליבר ומדברת עם אלוהים ויורדות לי דמעות ואני לא מבינה מה קורה ולמה. והמון המון המון הצפה, ממש תהיות של האם אני עושה את זה בסדר, האם אני פוגעת בו, איזה מין אימא אני, מה הוא צריך אימא עם כל כך הרבה תנודות במצב רוח.
המון המון על כה עצמית. כן, כן. ממש לא ריחמתי על עצמי, בואי נגיד. זה מאוד מורכב, שמצד אחד באמת הגיע הילד שלך, ואת נותנת לו הכל ומתמסרת לחלוטין, ומצד שני זו באמת דוגמה חיה, כל הזמן למה שאת לא קיבלת, למה שלך לא היה. יש פה רגשות מאוד מאוד מורכבים שנכנסים במנעד הזה. נכון, כי הילדה הפנימית שלי, אלינה הקטנה, מרגישה שהיא בטח תצדר עדיפויות, שוב. ואם לא מתייחסים למקומות האלה בצורה מודעת, אם לא מטפלים בהם, זה בקלות יכול לנהל. כן. ואז באמת בגלל זה אני רואה לא מעט הורים מוצאים את התסכולים שלהם על הילדים שלהם, כן. לא מתוך רוע, אלא מתוך זה שלא מטפלים בטריגרים שהילדים מעלים, וזה התפקיד שלהם, להציב כן. אצלנו את המקומות האלה כדי שנוכל לטפל בהם. כל כך נכון. וואו, כמה בגרות, אלינה, באמת, כמה תובנות חשובות. את מדהימה. אפשר לסלוח? מה, להורים? אני חושבת שמהרגע שהפכתי לאימא, אז לחלוטין כן. לצורך העניין, הרבה שנים גם היה לי כעס על אימא שלי. ואגב, היא הייתה מדהימה בשנים האלה של הכעס, כי היא ממש נתנה לי. לכעוס, שזה גם דבר לא מובן מאליו. ממש לא. היא נתנה תוקף לחוויה, היא בעצם גם קיבלה אולי איזושהי אחריות על החוויה שלך. אני חושבת שהיא פשוט הבינה שאין ברירה. כאילו שזה מה שקורה עכשיו, ותראי, זה התחלה מאוד מטלטלת לראות את אמא שלך כאובה וסובלת ו... ואני הרבה שנים ממש הייתי כאילו איזשהו צל בחוויה שלי, שלא באשמת אף אחד. אבל מהרגע שאוליבר נולד, אני פשוט שאלתי את עצמי שאלות שלפעמים, יואו, איך נשארתי בחיים? היא הצליחה לשמור אותי בחיים, והיא הייתה בת 21. אני ילדתי את אוליבר בגיל 31, אני חושבת. 30. איך היא השאירה אותי בחיים? איך היה לי מה לאכול? איך היא תפקדה? איך היא הצליחה? תוך כדי שהיא עוברת אלימות, ותוך כדי שהיא שורדת את החיים שלה ועוברת מדינה. איך היא עשתה את זה? ובמקלט לאנשים, איך היא עשתה את זה? כן, היא הייתה במקלט? היינו ביחד במקלט לאנשים רכות, כן. כן. את זוכרת משם משהו? אני זוכרת פלשבקים כאלה. אין לי הרבה זיכרונות מהילדות. אז כשאת מבינה כמה זה מורכב, ואת מבינה כמה אין דרך לא לעשות טעויות, אז הסליחה הופכת מרעיון רוחני יפה להבנה של המסע הזה, שאני בן אדם, אני לא יודעת כמה אנשים יודעים את זה או לא יודעים את זה, אני... מאמינה שאנחנו כולנו נשמות בגוף חומר, ונשמות שהגיעו לעולם הזה, אלה נשמות מאוד אמיצות. כן. שעוברות מסע מאוד מטלטל. נכון. ומשהו בלידה של אוליבר מאוד הושיב את החלקים המיוסרים במקום, של הבנה שהגלים הרגשיים שלי תמיד יהיו הגלים הרגשיים שלי. זה רק לאחרונה הבנתי, בעזרת המטפלת המדהימה שלי. כן. כן. היי, אלינה, את חושבת שיהיה יום שלא יהיו לו גלים רגשיים? ויש בזה משהו נורא מקל, נכון? אני כזאת. כן. ככה אני בנויה, הרגש מנהל אותי. והמלחמה הזאת, כל מה לאזן את עצמי, היא זאת שעשתה לי יסורים. היא המתישה באמת. כן. נכון, מאשר לקבל את העובדה שכן, יש עצב, והוא בא והוא הולך והוא יחזור. והוא יחזור וזעם, וכשזה מגיע, אז אני אומרת לאוליבר, אוליבר, יפה שלי, זה לא אשמתך. ואמא הולכת רגע לקחת כמה נשימות ולהרגיש את הרגשות שלה, כי מותר לנו להרגיש את הרגשות שלנו בבית שלנו. ואז אנחנו נלך לשחק בגינה. כי גם אוליבר אני רוצה שהוא ירגיש, הוא יכול להרגיש את כל הרגשות שלו, כשהוא כועס, שהוא בוכה, שהוא עצוב, שהוא שמח. אני חושבת שזה חלק כל כך קריטי ומהותי, כי בעצם... תתקני אותי אם אני טועה, אבל כשאתה גדל למציאות שהיא גם אלימה, ומציאות שבה באמת, בעצם מבטלים אותך, את הרצונות שלך, את הצרכים שלך, את הרגשות שלך, זה תיקון, לא יודעת אם אני אוהבת את המילה הזו, אבל בעצם זה שחזור מאוד מאוד נכון ואחר, של אותו ביטול עצמי שלך היה, שאת מאפשרת לא להרגיש ולהיות כאילו מישהו ומשהו. כן, לא סתם יש את המשפט הזה, זו ילדותי השנייה.
חד משמעית. את יודעת כמה הפעמים המשפט הזה עולה כאן בפודקאסט? כן, כל הזמן. נכון, נכון. ובהקשר הזה, אז אני שמתי לב שכשמנסים לעשות מאוד את הקיצון השני ממה שעברנו, בסוף יצא אותו דבר. כן. אתה עושה את כל הסיבוב כדי לחזור בדיוק לאותה נקודה. כן, כי הקיצון השני בסוף שני קצוות זה אותו דבר שמוביל לאותו שורש. לגמרי. וההבנה שיש איזשהו אמצע בין הדברים, שהדברים הם לא שחור או לבן. כן. שזה בסדר שאוליבר יאכל במבה מדי פעם, ולא רק ירקות ופירות אורגניים. כן, אני האימא הזאת, שמביאה ירקות ופירות אורגניים לגינה. המעצפנת. אלינה, אני רוצה לחזור רגע לדיכאון של אחרי הלידה, כי זה נושא חשוב. את יודעת, מצד אחד אנחנו משתמשים במושג הזה, דיכאון אחרי לידה, והוא כבר קצת כאילו קלישאתי ומחובס והכל, כאילו טוב שמנרמלים אותו, אבל המציאות היא באמת קשה ברגעים האלה, היא באמת מורכבת. אתה באמת נשים מתארות איזשהו בור שחור, איזשהו תאום שמאוד קשה כאילו לצאת ממנו. אז את רוצה לשתף עוד קצת בחוויות שלך מהמקומות ההם, פשוט מתוך מקום שאני חושבת שזה כל כך כל כך חשוב לדבר על זה. כן, ברור. אני חושבת שמצד אחד מדברים על זה המון, וזה באמת הפך להיות מושג מכובס, כמו שאמרת. מצד שני, גם אותו מייפים, אני מרגישה, בחוויה שלי. תסבירי. שהתמודדות נפשית זאת התמודדות שאני מרגישה שמאוד מקלים ראש בכל מה שקשור לנפש. כי כשרואים בן אדם עם יד שבורה, לא יגידו לו להרים טלוויזיה. אבל כשרואים אמא בדיכאון אחרי לידה, כן מצפים ממנה להיות האימא מושלמת. כשזה פיזי, יש לזה כבוד, שזה נפשי, בגלל שזה לא מול העיניים, לאנשים קשה לתפוס כן. מה זה. אז הוא בעצם הקושי השקוף. בדיוק. כן. ויש בזה משהו נורא שובר. נכון. כי מצד אחד זה הרבה יותר מדובר, מצד שני, כששואלים אותך מה שלומך, ואת לא אומרת הכל טוב, וגם אם זה בסדר, אני קצת עייפה. מה קרה? מה קרה? אני לא ישנה בלילה, מה קרה? כשלא ישנים, מערכת העצבים קורסת, הכל נהיה חמור יותר, נכנסים למהוד הישרדותי, הפוסט טראומה עולה, דפוסים עולים, מה קרה? אני רוצה הבחנה נפשית ממי. כאילו, את יודעת, זה נורא מצחיק אותי, החוסר הבנה האמיתית להתמודדויות נפשיות. איזה קטעים. אני כל... טוב, את נוגעת בנקודה מטורפת. אני אספר. אני לא יודעת אם זה ייכנס. אולי נחתוך את זה בעריכה, אבל אני אספר שיום אחד... ותכניסי את זה לעריכה. להיות אמיצה. נשמה אמיצה. יום אחד חזרתי מטיפול. משעת הטיפול, אחת מן השבועיות, ונכנסתי למכולת שלנו בשכונה, וקניתי חלב. המוכר שואל אותי, מה שלומך? מה, את לא נראית 100? מה שלומך? פיפי, את לא נראית 100. עכשיו, אני, את יודעת, נתתי לו בערך את אותה תשובה שאת נתת, כאילו, תיארתי לו, את יודעת, את אותו, כאילו נתתי לו תקציר של כל המנעד הרגשי, נפשי, פסיכולוגי, אנליטי שעברתי באותו רגע, והוא הסתכל עליי, את יודעת, הוא לא הבין כאילו שליש ממה שאמרתי, שני שליש ממה שאמרתי, זה בקיצור, אני פשוט מאוד מאוד מזדהה. מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה כבר קרה? איי, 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 תשמעי, באמת. אבל ההתמודדות הזאת של דיכאון, אחד המשפטים שהמטפלת שלי אמרה לי, שמאוד עזרו לי, זה לא אשמתך. ההבנה שבאמת מתרחש תהליך במוח, שכל ההפרשות של ההורמונים, של כל מה שקורה שם, משתנה. ואת לא שולטת בזה. כן. ואת רוצה להיות בהכרת תודה, אבל המוח סגר איזשהו טריס. ואת רואה הכל חשוך. עכשיו, באמת, למזלי, מה שקרה בתקופה הזאת זה שהפניתי את החצים כלפיי, ולא מול אוליבר. מול כן. אוליבר, כן, היה לי חיבור מאוד עמוק, והרסלתי אותו וחיבקתי אותו והענקתי אותו, וזה באמת, אני מודה שכך יצא, כי על עצמי יותר קל לי להכיל את זה. כן, בטח.
ופשוט היו רגעים שדור ואוליבר היו יוצאים לטיול, וממש הייתי כאילו נשענת על השיש ובוכה, ומדברת עם אלוהים ואומרת לו, למה המוח שלי בנוי ככה? למה אני בנויה ככה? ממש הייתי בכעס, בזעם על עצמי, וגם האשמתי את עצמי על ההתמודדות, ואני חושבת שזאת הטרגדיה. כן. של אמהות שמתמודדות עם קושי רגשי אחרי הלידה, שגם מאשימות את עצמן על זה, ואומרות, איך אני לא שמחה עכשיו? בטח, בטח. אני אספר שבערוץ, בערוץ הורים שאותו אני עורכת פה בוויינט, העלינו כתבה מאוד גדולה על דיכאון אחרי לידה, בקרב נשים שעברו טיפולי פוריות, ששם זה, את יודעת, על אחת כמה וכמה. כאילו, את יודעת, באים אליהם ואומרים להם, את כל כך נלחמת, את כל כך רצית, את כל כך התאמצת, כאילו, מה את בוכה עכשיו? מה קשה לך עכשיו? עכשיו, בואי, באמת שאין אטימות גדולה יותר. כאילו מהדבר הזה, אבל, ואני רוצה להגיד שהתוכנית הזו, הפודקאסט הזה, נולד בדיוק מהפער הזה, מההבנה שמצד אחד הורות היא אושר גדול והיא זכות מאוד מאוד גדולה, מצד שני זה דבר כל כך קשה, עם כל כך הרבה אשמה ובושה וכעס וקנאה ואה. בגלל זה, אגב, כשנורופן פנו אליי עם הפרויקט הזה של ערוץ היוטיוב, שבו בעצם נשים מספרות על הקושי שלהן אחרי הלידה, אני בדקתי עם עצמי אם אני רוצה לעשות את זה. כי בסופו של דבר זאת עבודה. וזאת חשיפה. וממש עשיתי בחינה עמוקה מאיזה מקום אני ניגשת לזה. ובסוף הסכמתי מתוך הבנה שברגע שיש גופים עם כוח כמו נורפן, כמו ויינט, פודקאסט הזה שאת עושה כאן, שמביאים את ההתמודדות הזאת בצורה אמיתית, אותנטית, בראש של זה, שזה לא עובר כיבוס וחימום ומייפים את זה, זה ריפוי מאוד גדול לאנושות. ושנשים מרגישות פחות לבד בדבר הזה. כן, כן. וזה, אני חושבת, טיפה, טיפה קמצוץ נותן לנו תחושה של מה הוא שבט. כן. כי יש לזה כוח. וואו. כן. מדהים. יאללה, בואי נהיה שבט. יואו, חלום שלי. חלום שלי, באמת. אני... וואו, את מדהימה. את מדהימה, איזה כיף. אנחנו קצת מתקרבות לקראת סיום, שזה נורא נורא מבאס, כי יש לי עוד, וואו, ממש מלא נושאים ושאלות, אבל יש לנו איזושהי פינה קטנה שאני רוצה שנעשה, אז אנחנו נשמע עוד ונמשיך. אלינה, משהו ממש קטן כזה, אבל נראה לי שתתחברי, אסוציאטיבית. אני סופרת בלב את האותיות, א', ב', ג', ככה כן. מונה כמו בארץ עיר, ותגידי לי סטופ ונמשיך משם, סבבה? יאללה. טוב, אז א'. סטופ. ריש. וואו, את כן. מהירה. אלינה, מדהימה, איזו מילה עולה לך בראש באות ריש? ככה ממש, מה שעולה? רשימה. רשימה. החיים כרשימה, יש בך את הצד הזה המסודר, המאורגן, כאילו אסטרטגי. וואי, זה יפה. כן? אז זה קצת החלום שלי, שהחיים שלי יהיו ברשימה. כי ממש אין שלי. לי את הצד הזה. גם, גם, גם אצלי, אותו דבר. כן. הבנתי. אז יש לך איזו כמיהה, כאילו, כן. כן. כן, כן, כן. ההפרעת קשב שלי מאוד מאוד הארדקור, ואני רואה איך זה משפיע ביום יום. זה גם משהו שאני הרבה פעמים מלכה את עצמי עליו, שאני אומרת, אני לא רוצה שאוליבר יהיה ילד שמאחר לכל מקום בגלל אמא שלו, ושמגיע עם הסנדוויץ' הפחות מושקע על הבית ספר, ושכאילו... אני אגיד לך מה שהמטפלת שלך אמרה, גם זה לא באשמתך. נכון. לא שאין דברים שאפשר, לא שאין דברים שאפשר לעשות כדי קצת, את יודעת, להתנהל יותר טוב, אבל, נכון. אבל גם זה לא באשמתך. נכון, נכון. מה לאחל לך? כמו שאמרת, קבלה. קבלה, ממש כמה שיותר להמשיך להיכנס לתוך עצמי, להעביר את המבט מהחוץ פנימה. זה מבחינתי המסע. נשמע שעשית מסע כל כך משמעותי ומדהים, אז אני אאחל לך שאת תישארי במקום הזה, במקום המודע, שלא תפסיקי, את יודעת, לעבוד ולחשוב ולהרגיש, ואת אימא מדהימה.
איזה כיף, תודה רבה, אגר, תודה על ההזמנה. תודה שבאת. אז אני רוצה גם להודות לכל המאזינים שלנו ולכל הצופים שלנו, ולספר לכם שהתוכניות, כמובן, כמו שאתם יודעים, עולות גם ליוטיוב ולספוטיפיי. ספוטיפיי, תעקבו אחרינו, זה ממש שווה וטוב. וגם באינסטגרם. דיברנו על זה מקודם, אי אפשר להתחמק משום דבר. תודה על כל מה שאתם שולחים, השאלות והתגובות וההצעות, ואנחנו ניפגש בפרק הבא של אספת הורים. ביי!